בואו נראה את תמונת היום שלנו. היועמ"ש אביחי מנדלבליט מגיב בתקיפות ובאגרסיביות לפנייתו של בקשתו של ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט למחוק את הרישום הפלילי שלו כדי שהוא לא יסתובב בעולם עם עוד קלון. כתב מנדלבליט, אני מצר על הדברים שפורסמו בעת האחרונה מפיו של מי שהורשע בעבירת שחיתות. מניעה מוסרית מלכהן בתפקיד ציבורי יכולה לקום גם כשהנשיא החליט להעניק חנינה. בית המשפט העליון הבהיר כי ביצוע עבירות יכול להטיל פגם מוסרי. ארי, אתה עורך הדין שלנו. אני לא יודע, אני לתומי חושב, אני באמת לא מאלה שחוטפים מנדלבליט, שהוא בתפקידו יועץ משפטי לממשלה, הוא התובע הכללי, הוא צריך להגיש כתבי אישום, הוא צריך לתבוע, הוא צריך לבקש להכניס אנשים לבתי הכלא. מה פתאום הוא מתראיין נגד אולמרט, אומר לאולמרט אסור להביע את הדברים האלה. אולמרט הוא נאשם, כל נאשם חש שחוטפים אותו, זכותו להביע את הדברים האלה, ומנדלבליט לא צריך להתערב, זה הכל. מה, הוא שר החינוך? לא, הוא יועץ המשפטי לממשלה. דרור. כן, אני חושב שיש בזה משהו. אנחנו הפכנו את אנשי המשפט למחנכים הראשיים או לפילוסופים בפוליטיה של אפלטון, ברפובליקה. הם הפילוסופים, ואני תמיד אומר, הם יודעים מה החוק, הם טכנאים של החוק, הם לא פילוסופים. אז בואו נשאיר את הדבר הזה לשיח הציבורי או לפילוסופים האמיתיים. כן, אני, קלמן, אני אחזור אליך אחרי שערב, כי אני רואה אותך מתחמם ואני רוצה אותך כשאתה רותח. כן, אני מסכים איתכם שמי שבא על תפקיד, אני לא צריך אותו כפרשן. אבל אם כבר יש לנו פרשן משפטי לענייני אולמרט, האחרון שיכול לפתוח את הפה זה מנדלבליט. מכיוון שיש לנו כאן ראש ממשלה שעל פי המשטרה יש המלצות להעמיד אותו לדין בעבירות לא קלות בכלל, קולו של מנדלבליט לא נשמע, אנחנו לא שומעים שום דבר על מה החקירות, איך נתניהו השתרבב לפה יריב? מכיוון שזה הפיל בחדר. אז עם כל הכבוד לאולמרט, בוא אומר מנדלבליט, אם יש לך מה לומר לציבור וזכות הציבור לדעת, בוא תגיד לנו איפה עומדות החקירות בנושא נתניהו, איפה הדברים שאתה אחראי אליהם. ובנוגע לאולמרט יש לך... אני חושב שבמדינת ישראל בסוף מי שמחליט מי ינהיג אותו זה העם, ואם העם בחר את דרי והחזיר את דרי למשרד הפנים אחרי שדרי גנב ולפחות הורשע בגניבה, הוא גם תמיד יטען שזה לא היה, ברגע שעבר הקלון, תנו לציבור גם להחליט מי הפוליטיקאים שאתם רוצים. אני את כל הסיפור שם נתניהו פה לא מבין. הייתה המלצה של המשטרה, או סיכום תיק חקירה, והם רוצים, המליצו להגיש כתב אישום, התיק עבר כדין אל מנדלבליט, הוא יושב עליו עכשיו, יקבל החלטה מחר, מחרתיים בעוד חודש, מה אתה רוצה? שלפני שהוא יבדוק את התיק הוא יודיע. ובנוגע לאולמרט... אני רוצה שגם בתיקים האחרים, וגם בדברים האחרים, לרבות השימוע בפרשת המונות... לפני שהוא בודק? שהוא יעדכן את הציבור, אם מחר הולכים לבחירות, אתה לא רוצה לדעת מהיועץ המשפטי הוגש כבר כתב אישום נגד נתניהו ומתנהל הליך ופתאום יש בחירות, אתה לא רוצה שהשופטים יזרקו איזה רמז קטן באמצע לאיזה כיוון זה הולך? תגיד לי, השתגעת? יש כאן סדרי שלטון, מה זה הדבר הזה? אבל מנדלבליט ידע להגיד היטב שנתניהו לא חשוד בנושא הצוללות, כי הוא לא היה חשוד. אז אני חושב שמן הראוי לומר במה הוא חשוד, לפחות את זה. אנחנו יודעים, המשטרה אפילו המליצה להגיש את המשטרה המליצה בתיקים מסוימים, לא בכל התיקים. אנחנו יודעים. אז יריב, אתה רוצה ככה שהיועץ המשפטי לממשלה יהיה דמות חינוכית רק שבכל המדובר בנתניהו, אבל בנוגע לאולמרט שלא יתערב במשהו שהוא לא שייך. אני חושב שאם מנדלבליט צריך לומר את דעתו, זה על תיקים שכרגע הם בעניינו, ויש לו מה לומר בעניינם לציבור. אם יש תיקים שאסור לדבר עליהם, תיקים שנידונים כרגע. שלא ידבר. אני מסכים איתך. כן, לפני ש... יש פה משהו שהסיפור הזה שנצרכים, נדרשים, השמאל נדרש לאולמרט, יש פה איזושהי בעיה. לא, תראה, קודם כל, אני מסכימה אגב עם ארי שמאי וגם עם יריב כשבאמת דיברת על אולמרט. אני חושבת שיש פה גם איזה פריצת גבולות התפקיד של מנדלבליט שאכן, הוא אינו חינוכי, הוא פקיד. הוא לא צריך לתת נורמות חינוכיות וגם לא להביא לי פה את בגץ. זה דיון, האם ראוי שמישהו שהיה עבריין, ירוצו לפוליטיקה, הוא צריך לנהל מול פנים כאלה, לא בדרגת היועץ המשפטי לממשלה.